לבשל היום זה קצת מורכב, משתמשים במתכונים מאוד מאוד ארוכים, במיליון כלים, המון חומרי גלם. פעם זה היה הרבה יותר פשוט, וזוכר שאימא שלי בישלה, בישלה בסיר אחד, בכלי אחד, תבנית אחת, בלי הרבה בלגן, וזה היה יוצא מושלם. היום אני הולך לעשות מתכונים שהם כולם בכלי אחד, או במגש או בסיר, ארוחה שלמה. אני הולך להכין עוף בגריל כזה כמו של פעם, שהעליתי לפני חודש מתכון לאינסטגרם וכולם ביקשו את המתכון, והנה זה קורה עכשיו. גדרה של דייגים, ובסוף אני הולך להכין תבשיל בדואי של בורגול עם עופות ובערת מאוד מאוד טעים. חכו ותראו. אחד מזיכרונות הילדות הכי גדולים שלי זה מגש של עוף בגריל עמוס בתפוחי אדמה ושום בצבע אדמדם וטעים שאימא שלי הייתה עושה כל יום שישי לארוחת ערב. האמת שיש מלא מתכונים כאלה בבתים, נכון? לכל אחד יש את העוף בגריל שלו. היום אנחנו נעשה את העוף בגריל שלי. אני צריך סויה, פסטה, רסק עגבניות, שום, פפריקה, קריים, סוכר, טימין, ותפוחי אדמה, האמת שזה נורא פשוט. תפוחי אדמה, עופות, תבלינים, רוטב טוב, וכמה טיפים לצליעה של עוף בגריל. דבר ראשון, אני אוהב להשתמש גם בקריים, בפולקה, ולחתוך אותם באמצע. ואחד הדברים החשובים בצליעה של עוף זה המרינדה, וגם השבירה של העצם. אתם רואים, העוף הזה הרי הוא מחובר, ואם מפרקים אותו, בעצם אני גורם לעצם שלו מעט להישבר, וכל המיצים והנוזלים שלו יוצאים החוצה, נותנים המון טעם טוב, ומקרמלים כמו שצריך. אז דבר ראשון, מלח. טוב, העופות בישראל רובם מוכשרים, אז צריכים להיזהר עם המלח, פלפל שחור, פפריקה מתוקה. האמת שזה טריק שהאמריקאים מאוד טובים בו. זה נקרא רב, זאת אומרת, הציפוי היבש של התבנינים גורם לקריספיות. אני אגב טוען שהתבלין הכי טוב בעולם לעוף בגריל, אתם יודעים מהו? האור עצמו, האור של העוף בגריל. אם הוא חרוך כמו שצריך ומוציא טעמים טובים, זה יוצא מושלם. שום, כמה שאוהבים. אנחנו ישראלים מאוד אוהבים עוף, אנחנו מקום שני בעולם בצריכה של עוף, שתדעו לכם פר נפש, זה מטורף. עוף זה גם נתח שנורא קל לעבוד איתו. זאת אומרת, גם קריים, גם שוקיים, גם חזה, גם פרגית, שזה בעצם הפולקה, בלי העצם. הכל מתאים לה. גם תבלינים מתוקים, גם מלוכים, הכל עובד. אני משתמש בעגבניות, ואני משתמש בפסטה. זה בעצם ציר עגבניות שחוסך לי המון עבודה. עגבניה שמבושלת, תכונה ומסוננת, והוא עשה לי את החיים מאוד מאוד קלים. מעט סויה, זה לא הולך להיות אסיאתי, אבל אני כן רוצה את המליחות ואת הטעם הזה הדומיננטי של הסויה. שלוש כפות. וסוכר. לא כדי שזה יהיה מתוק, אבל אני כן רוצה לקרמל את העוף. זה שלב שאפשר להכין יום קודם, לשים במקרר, ולחכות, זה יושב טוב, החומציות של העגבנייה ככה טיפה מרככת את חלקי העוף, יוצא באמת מושלם. זה נורא כיף שאנשים בסוף כן מתחברים לדברים הפשוטים האלה. עוף עם תפוחי אדמה, כמה זה כיף. אפשר להאכיל משפחה שלמה בכמה עשרות שקלים, זה מדהים. מעט שמן זית, טוב, כשאני אומר מעט שמן זית, ארבע כפות שמן זית בערך. אל תסלחו לי, אין מה לעשות, זה יוצא טעים. והחבר הכי טוב של העוף, תפוחי אדמה. אני אגב טוען שתפוחי אדמה לא פחות טעימים מהעוף פה, אם לא יותר, בזכות הרוטב והציר עוף העשיר הזה עם העגבניות. משתמש בתפוחי אדמה, מזן גורמה, עשירים בטעם, מאוד מתאימים לאפייה. תראו, יש להם צורה מאוד יפה. קלף את זה במהירות. אנחנו
חותך את תפוחי האדמה, קוביות די גסות. פעם היה לנו רק תפוח אדמה לבן, הגדולים האלה. היום יש המון זנים, אחד לצ'יפס, אחד לאפייה, אחד לבישול, וזה מאוד מאוד כיף. בואו נערבב את הכל טוב, תראו. ובאמת הטיפ החשוב ביותר זה שלב הנוזלים לא מגיע עכשיו. אני רוצה את הצליה, את החריכה, טיפה שיסרף לי ככה האור ותפוחי האדמה, ואז אני מוסיף מעט נוזל כדי ליצור רוטב, מאוד חשוב. חשוב מאוד שהאור יהיה כלפי מעלה, כי מה שאני מחפש בעצם, ובכלל שאני צולע את העוף, זה את הקריספיות של האור, כמו שאמרתי קודם. אני לא מוותר לשום שן אחת של שום, הכל נכנס פנימה, ומה שקורה עכשיו, חצי שעה אני יוציא חצי כוס מים, יחזיר לאש לחצי שעה נוספת, חום של 220 מעלות בתנור, לא הכל. תראו למה התכוונתי. אתם רואים שכבר מתחיל לצאת פה משקעים. אני מזכיר, אין נוזלים, אבל יש לנו המון משקעים של שומן עוף. ואת המשקעים האלה, זה בעצם מה שבונה לנו את הרוטב. אני מוסיף חצי כוס מים, 3/4 כוס מים, וממשיך לבשל את זה משהו כמו 40 דקות נוספות. הקנקן הזה עם פילטר. שמסנן את הכלור שלנו, אבנית, כל המזיקים שיש במים. להתראות בעוד 40 דקות. איזה ריח יש את העוף, אני משוגע על הריח של העוף בגריל, ובאמת מחזיר אותי ישר לילדות. תראו איזה יופי, תראו את הצבע. אני רוצה מהחלק של האור, ברור. זה עוף של יום שישי, חברים. זה עוף של ארוחת ערב, כיפית. אין על המתכונים הקלים והפשוטים האלה, אין. אתם חייבים לעשות את העוף הזה, טעים בטירוף. גם לכם יש מתכון שמאוד פשוט לבשל, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו מפרץ. מתנת הישר מאדמת הנגב הטובה. מגיע לכם תפוח אדמה טובה של דוד משה. מתנת בראון מולטי קוויק 7, מוט בלנדר בעל עוצמת לחיצה משתנה לשליטה במהירות החיתוך של בראון. מתנת יינות ביטן, אין ספור מתכונים מושלמים מתחילים בבשר טרי ומתבשלים בסירי מגנוס איכותיים. מוטי, 100% עגבניות איטלקיות. טוב, אם הכל בסיר אחד חייב, תבשיל של דגים, אבל זה לא הולך להיות לא חריימה, לא דג מרוקאי ולא בצבע אדום. אתם קולטים? לא יהיה את זה. אנחנו הולכים לעשות גדרה של דייגים, ככה עם ניחוח צרפתי, עם יין לבן, עם טימין, עם פטריות, עם תפוחי אדמה גדולים, מבושלים, כפרי כזה, נורא נורא טעים, ו... הכי חשוב, אין יותר מדי סירים לשטוף אחר כך. סיר אחד. אני צריך לחם. קרישה, שום, לבנה, יין לבן, פטריות, תפוחי אדמה, פטרוזיליה וטימין, ודגים. אני מתחיל בשמן זית, בחום גבוה. אגב, שמבשלים, באמת, תבשיל ארוך בסיר אחד. סיר צריך להיות איכותי, טוב, ברזל יצוק, שיהיה פיזור חום אחיד בכל הסיר. צריך להשקיע בסירים, ובחומרי גלם, ובזוגיות. ובכל דבר בחיים. ובדגים, גם צריך להשקיע. לברק זה דג שאני מאוד מאוד אוהב. כי הוא זמין, כי הוא לא כל כך יקר, יש אותו כל השנה, והוא מאוד מאוד טעים ועדין בטעם שלו. אז מה שאני עושה, אני מתחיל בעצם בצריבה שלו. עכשיו, אני יודע שכולנו אוהבים פילה של דג, כי זה בלי עצמות ונורא קל והכל, אבל שתדעו לכם שדג אמיתי אורגינל מבשלים על העצם.
העצם בעצם נותנת לנו את כל הטעם. מפרישת ג'לטין והמון טעם לתבשיל שלנו, זה מה שייתן את הסמיכות. מה שקורה עכשיו, מלח בנדיבות, גם מבפנים. חום מאוד גבוה, כן? צריבה הגונה. יופי. פלפל שחור גרוס. בינתיים, שאר הדברים. אז יש לי כאן פטריות. אם הן קטנות, אפשר להשאיר אותן שלמות, את הגדולות אני חותך לחצי. בואו נראה מה מצב הדג שלנו. תראו איזה צריבה, איזה יופי של דג. תראו לכם שדג מטוגן, אור של דג מטוגן, זה אחד הדברים הכי טובים בעולם. גם אמרתי את זה על האור של העוף. זה גם הכי טוב בעולם. באופן כללי, אור צרוב זה דבר מושלם. תראו איזה צריבה יפה. זה מה שאני מחפש. קרישה. גם בצל לבן יעבוד פה, גם בצל סגול יעבוד פה, גם בצל ירוק יעבוד פה. קרישה, הקטע שלה שהיא מתקתקה ומאוד מאוד טעימה. הרבה שום. זה חיתוך כפרי, גס כזה. קרישה. פטריות. וטימין. דגים, יין, שום, טימין, עובד נפלא יחד. אני משתמש בטימין הזה עם קופסה ששומרת על הטריות, לא נכנס לחוט פנימה, זה לא ככה נהיה סוגי ורקוב. ובגלל שהטימין שלי מאוד מאוד טרי, אני יכול להשתמש גם בגבעול, תתפלו. יין לבן, מה אתם אומרים? כוס וחצי. אתם קולטים איזה תבשיל הולך להיות פה? אני מרתיח את היין, מאוד חשוב להרתיח את היין, שכל האלכוהול יתנדף ממנו, אחרת זה יהיה מריר ולא טעים, וגם ילדים יכולים לאכול מהתבשיל הזה, כי הוא בלי אלכוהול, בסוף הכל יתנדף, מבטיח לכם. מה שאני מאוד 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 אוהב, להוסיף לתבשילים מהסוג הזה, זה תפוחי האדמה. הם סופגים וסופחים את כל הטעמים של הדג והיין לתוכם פנימה, וזו תוספת כיפית ומאוד מאוד טעימה. אני משתמש בתפוחי האדמה מהזן הצהוב, כאלה שמתאימים לבישול. אני מדמיין שאני בפריז, חברים. ככה אוכלים. חום נמוך. נניח 40 דקות. הופה, איזה תבשיל. אתם רואים איך שהיין הפך להיות חלבי. כל החלבון של הדג יצא החוצה. העמילה של תפוחי האדמה גם כן. נהיה לי רוטב אחיד ומאוד מאוד טעים. ועכשיו מה שאני עושה כדי להעצים את הטעם של הרוטב, אני לוקח מעט מהמוצקים שלו, כלומר מהקרישה והפטריות, יחד עם הנוזלים, תוכן אותן בבלנדר מוט שלא משפריץ, אז אין לי בעיה גם שהנוזל רותח לעבוד איתו. יואו, איזה קרם פטריות, וואו, טעים. אני מחזיר. תראו איזה יופי. תראו איזה רוטב מדליק יש לנו כאן. חמאה. משהו כמו 30-40 גרם. תסתכלו כמה שהרוטב שלנו כל כך חזק בטעמים שלו, והוא לא אדום. מהפכה. עכשיו תראו, לוקח את הדג, תפוח אדמה, קצת מהפטריות. חכו, חכו, חכו. אם חשבתם שלא דאגתי למשהו לנגב את הרוטב, אתם טועים. גם פה יש לי טוויסט. פטרוזיליה קצוצה.
עכשיו, תראו, הרי אני חייב לעשות משהו שהוא שלנו. אני לא יכול רק פטריות ויין וחמה ודג. אז ניתן לו טוויסט קטן. אז יש לי כאן בגט, כי שאוכלים מרק דגים בויאבז צרפתי קלאסי, מגישים אותו עם רוי, שזה מעין, היו לי פלפלים כזה עם לחם. אז אני לקחתי את הלחם, אבל במקום היו לי לבנה, במקום הפלפלים, סחוג שום טעים כזה עם לימון, ביס מזה, ביס מזה, ביס מזה, ביס מזה, תלכו לישון, נשבע לכם. זה טעים בטירוף. בגט טרי. למה המטבח הישראלי הוא הכי מצליח בעולם, אתם חושבים? בגלל זה, השילובים האלה, הים תיכון עם המקומי, עם הצרפתי, עם כל הבלגן הזה שאנחנו עושים בצלחות, וזה כל כך טעים. משתמש בלבנה, כפרית, עשויה כמו שצריך, בשיטה המסורתית. למה בחרתי בה? כי יש לה גם חמיצות, קצת כמו של לימון, וואו. סחוג שום, טעים מאוד, לימוני, וייתן את הטוויסט שלו למנה. נתן לזה ערבוב. אם הצרפתים היו יודעים שאנחנו שמים עם המנה שלהם, מרוסקטה, עם לבנה ושום ולימון כבוש, הם היו קונים את זה. יש פעמים שלא צריך לדבר. חברים, דג, תפוחי אדמה, פרוסקטה. אני חייב לטעום מהרוטב הזה. מזכיר חיימה, סתם, לא מזכיר חיימה. לא מזכיר חיימה. זה טוב! גם לכם יש מתכון שמאוד פשוט לבשל, שלחו אותו אלינו ואולי תזכו מפרס. מתנת זהבי הכרם. החיים טעימים יותר עם סחוק זהבי. מוצרי האיכות של אמנון החקלאי. פטריות, נבטים וכל מה שירוק. תצמחו עליי. דיוק, עוצמה, רגש. מטבחי איכות מעוצבים. סמגל קיצ'נס. המתכון שלכם לכלים נקיים ומבריקים. פיניש ג'ל המדיח, במיוחד להדחות קצרות. קנקן בריטה סטייל, למים טעימים ונקיים מאבנית. בריטה. הכל בסיר אחד תמיד ייקח אותי למקום של או בשר או אורז או בורגול עם אוף או משהו כזה, שמתבשל הכל יחד. למה? כי כשזה בסיר אחד, כל המיצים שנגרים מהבשר או מהעוף נכנסים אל תוך האורז, אני משוגע על זה. אגב, אין עדה כמעט שאין לה את התבשיל הזה. את האורז עם העוף ביחד, כמו אושפלו, בחש, לאסיאטים יש את זה, לפרסים יש את זה, למרוקאים יש את זה עם קוסקוס. זה נפלא, שילוב של פחמימה עם הציר העמוק של הבשר, זה עובד מצוין. הפעם מתכון בדואי של עופות עם בהרת, המון בצל מטוגן, תבלינים יבשים, מעט חריף, מתכון נפלא, קל ובסיר אחד. למתכון הבא אני צריך בצל, פטרוזיליה, בורגול, עוף, שום, פלפל אנגלי, בהרת, שמן זית, עלי דפנה ולימון. שמן זית, עכשיו זה באמת מתכון שמגיע מהמטבח הבדואי, למה? אין בו שימוש בהמון עזבי תבלין, אין בו שימוש בהמון ירקות. הכל על בסיס תבלינים יבשים כאלה שיכולים להישמר לא בקירור, ואפשר לעבוד איתם לאורך זמן. עוף. במקרה הזה אני משתמש בשוקי עוף טריים, איכותיים. חשוב להשקיע בצריבה של העוף כדי לקבל טעמים חזקים, דומיננטיים, לקבל את הצריבה היפה של האור, וזה יהיה מושלם. מלח. פלפל שחור דרוס. אני מכסה את זה משהו כמו 5-6 דקות על כל צד, אתם תראו את ההשכמה, איזה יפה היא. בינתיים, אני רוצה לקצות בצל. אתם רואים איזה יופי? השכמה יפה. בהרת. אני מאוד אוהב את התבלין הזה. זה בעצם תערובת של המון סוגים של תבלינים.
ציפורן וקינמון ואגוז מוסקת והקליפה של האגוז מוסקת ופלפל לבן, ולכל אחד יש בעצם את הבערת שלו, הסודי, תמיד זה סודי, בערת. תמיד לא יודעים מה שמים, כי זה סודי. סודי. סודי זה עוד 10 שקלים ל-100 גרם, בדרך כלל. שתדעו. אבל אפשר לקנות תבלינים טריים ולהרכיב את הבערת שלכם בעצמכם. מי שבעניין של בישול, בבית. בצל, תראו כמה בצל אני שם. שום. אתם רואים את הבצל? בדיוק כך אני רוצה אותו. מקורמל, מתקתק, וזה השלב שאני יכול להוסיף מים. משתמש במים טריים, מסוננים מאבנית, ומכל מיני דברים לא טעימים שיש לנו במים, בצינורות. אני מביא את זה לרתיחה, מוסיף עלי דפנה, 3-4 כדורים של פלפל אנגלי, וטיפה חריפות. הסחוג הזה, אני מאוד מאוד אוהב אותו, הוא מאוד מתכתב לי פה עם כל התבלינים. טוויסט קטן לחריפות, אני מוסיף קצת. גם לצבע, גם לטעם, עושה את העבודה. בורגול גס, 2 כוסות. הולכת להיות חגיגה בסיר אחד. חום נמוך, 40 דקות. זה מריח פגז. טוב, עם המלח מדויק, באמת, זה כל כך טעים. הכל בסיר אחד, היה כיף היום. גם העופות בגרילים את התפוחי האדמה, וגם התבשיל של הדגים, והתבשיל הבדואי המקסים הזה עם הבערת והתבלינים. זהו, אני אמשיך לאכול. נתראה בפעם הבאה שתיוצר עליי שתרד ואני אזמין. ביי.